כן, תראה, מה שחבל בעצם, אני אומר מה שחבל, כי אני כבר עושה פוסט מורטם, אני מניח שאתה לא תעביר תקציב שהוא לא יהיה טוב לציבור, ובעצמך אמרת. ומה שחבל, תראה, היה פה דרוש אדם טוב, זה אתה. לא מנוסה, וזה גם אתה. עם 19 מנדטים, וזה גם כן אתה. אבל הוא היה צריך לבוא גם עם אג'נדה וגם איזשהו אומץ, לקחת את כל התקציב הזה, להפוך את הקערה על פיה, לפזר את הכל ולהרכיב את הכל מחדש, משום שהבעיה, אתה הגדרת אותה לפני הבחירות האלה. היא ברורה, מי מקבל כמה ולמה ומי משלם כמה ולמה, היום תקוע במצב שמעטים מקבלים הרבה, והרבה מקבלים מעט, ולכאורה הצגת איזושהי עמדה שהיא עמדה מעמדית, והיא נכונה אגב. זה בדיוק המסלול שצריך להיות. במאה השנים הבאות הציונות צריכה לעבור ממצב של עם למצב של מעמד בדיוק הפוך. ואת זה הגדרת טוב. רק בסופו של דבר אתה מוצא את עצמך מבצע את אותה מדיניות של ביבי נתניהו, קפיטליסטית עם שיפוע מאוד מאוד קשה. כי תראה, אתה תמיד צריך בתור שר אוצר לעבוד בין המתח איך להיות מצד אחד שוק, אתה כלכלת שוק, אבל אתה לא רוצה להיות חברת שוק. זה על פי הגדרתך ועל פי ההגדרות שאנחנו היינו מאוד תומכים בהם. ואז מצאת את עצמך בסיטואציה שאני לא יודע עכשיו, הדברים שאתה הצגת בתחילת הדברים, אנחנו מיטיבים עם הצעירים. אמרה פה זהב וציינה כמה דברים שקשורים אל הצעירים. אתה יודע מה? הנושא של מע"מ אפס. יש נסיבות שצריך לתמוך בזה. אני תומך במע"מ ככלי רגולטיבי ודירה עם מצרך יסוד. למה לא לעשות את זה אוניברסלי? למה לא להכניס אותו בתוך מסגרת שלא תהיה סכנה של עיכוב? אפשר היה ללכת על הדבר הזה. ומערכת הבריאות, אני חושב שאם יש מקום שצריך לחמיא, לפחות, אתה יודע, אני לא רק בעד מבחן התוצאה, אני גם בעד מבחן הכוונה. לי זה גם חשוב. זאת אומרת, ושם יש התכוונות טובה, לא מספיקה אולי, לא דייה, אבל כמעט הייתה טובה. והנה עכשיו אנחנו מתבשרים שגם שם הלכתם על איזושהי עסקה, כי בכל הדברים האלה הם קשורים לאיזה גדג'טס, לאיזה תחושה שכל הדברים שנאמרים כאן הם וירטואליים. שאין ממש קשר בין החיים האמיתיים לבין מה שמתרחש, כי משום, מאף אחד. אני אתן לך דוגמה אחרת. הנושא תמ"ת, ישבנו עם שר התמ"ת לפני שבוע, ובתקציב התמ"ת... שר הכלכלה. כלכלה, נכון, נכון. אני עוד לא התרגלתי החלל, אתה... כלכלה עם נשמה, אמרו. אגב, אני הצעתי שכל מפלגה תיקח את השם של ה... את הקמפיין של המפלגה שלה בבחירות, תדביק את זה למשרדים שלה. כלכלה עם נשמה, שיכון עם נשמה. ויש עתיד יכולים סתם להגיד, באנו לשנות ויצאנו משונים, זה גם כן לכל המשרדים שלהם. אבל אני אומר, זאת החמצה ענקית. כי ממך דווקא היה מצופה, תראה, חוסר ניסיון הוא תנאי הכרחי לעשות מהפכה, הוא לא מספיק. ואתה באת, ולפני שהגעת הייתה לך אג'נדה, לפחות לפי דבריך, ואיבדת אותה כאן ואתה מבצע תקציב של מישהו אחר. זה לא ייתן יותר ליותר ופחות לפחות, אלא להפך מזה. ואתה כאן מקדש את ההפרטה, את חוסר האחריות, את המשבר הגדול בסולידריות. ומה להגיד לך? אנחנו בתור ישראלים רוצים, אתה יודע מה? להיאבק כמה שפחות ולחיות כמה שיותר. זה הנקודה. הרבה יותר הגינות והרבה פחות מאבק. זה לא הצלחת לעשות. אוקיי, תודה, אילן. במכשיר שיש לך.